חייבים לרוץ. תראה. זה לא יהיה לו בעיה גם. הוא משכיב את הבצל. אבל הוא לא שובר אותו. הוא משכיב אותו. מה זה אומר? לא, בסדר, זה כלום, זה חוזר לעצמו. אוקיי, יתאפק. אנחנו יכולים להגיד סתם דוגמה, להאיץ את המהירות של הכנפיים? אם אתה שם לכל זה, יכול להיות שזה ישנה את מה שלמעשה מרים אותו, זה התעלות של הרוח. מה עוד יש לך בעתיד? הבצל זה... זה הכי הבעיה. כאילו, אתה רואה? ראית, הוא משכיב את הבצל. לא שזה בעיה, זה לא בעיה. לא, זה לא יהיה בעיה, כי הבצל אנחנו יודעים שצריך לעבוד יותר גבוה.